פורים שמח לכולם, לכלל ישראל, לכלל ישראל וגם למי שנמצא כאן, אפילו שעדיין עוד לא הגיע אצלנו פורים, אבל אנחנו הולכים אחרי הרוב. אומרים שרבי נפתלי מרופשיץ פעם אחת אמר שהוא היה חריף גדול. רבי נפתלי מרופשיץ היה חריף גדול, היה שנון, ולא היה אף פעם שהוא יישאר בלי תשובה. הוא אמר שתמיד, תמיד הייתה לו תשובה לכל מי שאמר לו משהו, אבל פעם אחת מישהו אמר לו איזה משהו ולא הייתה לו תשובה. מה היה? אומר שפעם אחת בשמחת תורה הוא ראה אדם שהוא לא יושב ולומד תורה, אולי קובע איתים לתורה, אולי גם זה לא, ראה אותו מפזס מחרקר בשמחת תורה, כולם שמחונה, שמחונה בשמחת התורה, והוא שמח ורוקד. דוד המלך? אני מספר סיפור עכשיו, בלי דוד המלך. שאל אותו, אמר לו, תגיד לי, אתה, מה אתה כל כך שמח בשמחת התורה? למה אתה למדת משהו? אתה יודע משהו? כמה כבר הספקת ללמוד? מה יהיה עם... שאלי, אתה מכיר שיעור. הטלפון, מה? זאת אומרת, אם אין פיצוצים של אמן, אז יש טלפונים, אה? טוב. אמר לו, תגיד לי, מה אתה כל כך שמח? מה כבר למדת שאתה כל כך שמח עם כל אלה שלמדו והכל? הסתכל עליו בתמיהה ואמר לו, ואם אח שלי שמח, אני לא אמור להשתתף בשמחה שלו? אמר לו, צודק. על זה לא הייתה לו תשובה. אמר, זה המקום, הפעם היחידה בחיים שמישהו שאל אותו, אמר לו משהו, ולא היה לו מה לענות. אז נכון שאולי אנחנו כרגע לא חוגגים ממש את פורים, אבל כלל ישראל חוגגים, אז גם אנחנו נאמר כאן פורים שמח. ושבעזרת השם, כל הישועות הגדולות שהיו לעם ישראל ביום פורים, יהיו גם עכשיו, כי בסך הכל כל מה שקורה כל שנה, באותו תאריך ממשיך את השפע לעם ישראל גם בזמן הזה. אז בעזרת השם שנזכה לכל הישועות, ישועות הכלליות, ישועות הפרטיות, אמן כן יהי רצון. טוב, אנחנו בשמואל ב' פרק כ"ג. אנחנו היינו ברשימה של גיבורי דוד והגענו לבניהו בן יהוידע. פרק כ"ג פסוק כ' אומר, ובניהו בן יהוידע, בן איש חיל, רב פעלים מקבצאל, הוא היכה את שני אריאל מואב, הוא ירד והיכה את הארי בתוך הבור ביום השלג. אז אומר פה שבניהו בן יהוידע היה גם אחד מגיבורי דוד, הוא היה מהשלישייה השנייה, הוא היה בן איש חיל, כן? אז מסבירים פה שכביכול, חוץ מזה שהוא היה בעל גבורה, אבל הוא היה כביכול אחד שהגבורה באה אצלו בירושה. הוא כביכול בן איש חיל, זאת אומרת, לא רק שהוא בעצמו היה איש חיל, אלא גם הוא בן של איש חיל. זאת אומרת, אצלו הגבורה לא הייתה דבר שבא בעמל, אלא זה כבר הגיע אליו כביכול בירושה. אז זה דבר ראשון. דבר שני, שהיה רב פעלים, כן? לא רק שהיה גיבור, אבל לא עשה איזה משהו שניכר לעין, הוא גם היה רב פעלים, עשה גם פעולות, כן? יש גיבורים שהם גיבורים, אבל לא רואים את הגבורה שלהם, אבל הוא גם עשה מעשה גבורה, לכן אומר רב פעלים. מקבצאל, אומרים פעם מפרשים, שזה מקום שנקרא קבצאל, זה נזכר בנחלת אנשי יהודה, כן? בנחלת שבט יהודה בספר יהושע, שם מוזכר, יש שם רשימה גדולה של ערים, שהיו בנחלת יהודה, אחת מהם הייתה קבצאל, באזור הזה של אזור הדרום, כן? יהודה לקח את כל דרום הארץ, אז קבצאל הייתה אחת מהערים שהיו שייכות לשבט יהודה. עכשיו, למרות שבניהו היה כהן, אבל גם הכהנים קיבלו ערים בנחלה של כל השבטים, כן? היו 48 ערים של כהנים ולוויים שהיו מתוך השבטים, כל שבט תרם כמה ערים לכהנים וללוויים, כי להם אין נחלה. אז כנראה שבניהו בן יהוידע היה באותה עיר שהייתה שייכת לשבט יהודה. אומר פה, הוא היכה את שני אריאל מואב, פשט הפסוק, ככה רש"י אומר פה בשם התרגום, יצרן רברבי מואב, כן, היו שני גיבורים במואב, הוא היכה את שניהם, וקרא להם אריאל, שהיו חזקים כמו אריות. הרש"י מביא פה בהמשך, אומר רבותינו אמרו שלא הניח כמותו לא במקדש ראשון ולא במקדש שני, כן? בית המקדש נקרא אריאל, כמו שנאמר, אוי אריאל, אריאל קריית חנה דוד, כן? מזה גם למדו שבית המקדש היה צר מאחריו ורחב מלפניו, כן? אנחנו בפסוק כ', פרק כ"ג, פסוק כ'. כן, המשנה במסכת מידות אומרת שבית המקדש היה צר
מאחריו ורחב מלפניו ודומה לארי. מי שיסתכל יראה בדגמים של בית המקדש, כן, יראה שם את האולם וההיכל, שהם היו יותר רחבים, וקודש הקודשים שהיה מאחוריהם הוא יותר צר. אז אומר שזה היה כמו האריה, שהאריה הוא בצד הקדמי שלו יותר רחב, ובצד האחורי שלו הוא יותר צר. ויש גם פסוק שאומר, הוי אריאל, אריאל, קריית חנה דוד, זה בית המקדש שנקרא אריאל. אז הרש"י מביא פה בשום חז"ל שבנייהו בן יהוידע היה כל כך חשוב שלא הניח כמותו, לא במקדש ראשון ולא במקדש שני. זאת אומרת, היה אדם מאוד מיוחד. זה מעשה הגבורה הראשון. מעשה הגבורה השני אומר, והוא ירד והיכה את הארי ביום הבור, בתוך הבור ביום השלג, כן? אז הוא ירד, אומר, ועיקר יהיה, אבל בתוך בור, לא עיקר אותו במקום רחב שהוא יכול להתנענע לכאן ולכאן, כן? יכול להתחמק ממנו, יכול לבוא אליו מכיוון כזה, מכיוון אחר. בתוך הבור הוא נמצא במקום מאוד צפוף, ואין לו הרבה איך להתנוע, ובכל זאת יכל להקוט אותו. וגם היה יום השלג, שביום השלג כל הגוף של הבן אדם קפוא, קשה לו להזיז את הרגליים וקשה לו להזיז את הידיים. ואם כשאדם נמצא בבור בלי שלג, כן, קשה לו להתנענע לכאן ולכאן, אז כל שכן, כשזה יום השלג, שזה עוד יותר מקשה, לא רק מחמת המקום, אלא מחמת האקלים, בכל זאת הצליח להרוג את הארי הזה. זה היה מעשה הגבורה השני שלו. מעשה שלישי אומר, והוא היכה את איש מצרי, איש מראה, וביד המצרי חנית, וירד אליו בשבת, ויגזול את החנית מיד המצרי, וירגעו בחניתו. כן, אז אומר פה שהוא מצא, כן, מצא איזה מצרי, והמצרי הזה היה איש מראה, איש מראה, כן, בדברי הימים כתוב שהיה איש מידה, כן, זה היה כנראה גבוה, היה גבוה ככה ובעל ממדים רציניים, אז הוא גם היה מבחינה של המשקל והגודל היה יותר נמוך ממנו ויותר רזה ממנו, אז גם הייתה לו נחיתות בנקודה הזאת. וגם אומר שלמצרי הייתה חנית, ולבניהו בן יהודה היה שבט. שבט זה מקל, מקל דוקרני, כן? מקל דוקרני, אבל זה לא כל כך חד וחזק כמו חנית. אז בניהו גם היה... אז אומר, אז בניהו היה גם יותר נמוך ורזה וקטן מאותו המצרי הזה, וגם הוא בא אליו רק עם שבט, שזה מקל, מקל שיש בו חוד בקצה, אבל זה לא היה כמו החנית של אותו המצרי. ואומר, ויגזול את החנית מיד המצרי, ויהרגהו בחניתו, כן? הוא לא יכל להתמודד איתו עם השבט הקטן שהיה לו, אבל בתחבולה הוא הצליח לגזול את החנית מיד המצרי, וכך הוא הרג אותו. אלה היו שלושת מעשי הגבורה של בניהו בן יהוידע, וזה אומר, אלה עשה בניהו בן יהוידע, ולא שם בשלושה הגיבורים, כן? אז בניהו, המעשים האלה, כן, יקנו לו את הזכות להיכלל בשלישייה השנייה של גיבורי דוד, וזה אומר, מן השלושים נכבד, ואל השלושה לא בא, וישימהו דוד אל משמעתו. זאת אומרת, היו שלישייה ראשונה שראינו עדינו העצני ואלעזר בן דודו בן אחוכי ושמע בן הגה בן הררי. זה היו השלישייה הראשונה, אלה היו הכי חזקים. אחריהם אנחנו רואים את אבישי, רואים את בניהו, ורואים אחר כך עוד רשימה של 30 אנשים. עשהאל. כן, עשהאל, כן. לפי המלבים גם עשהאל היה, לפי אחרים לא. אומרים שאולי היה יואב, אולי היה שמי בן גירה, יש כאלה אומרים שבכלל לא ידוע מי היו השלישייה האלה. הקיצור, על כל פנים, יש לך את הרשימה של 30 איש, אז אומר פה הפסוק שהוא היה יותר נכבד מה-30, כן? הוא היה יותר גיבור מהם, הוא לא היה ברשימה של ה-30, אבל הוא לא הגיע לדרגה של השלישייה הראשונה, וישימהו דוד אל משמעתו. מה זה וישימהו דוד אל משמעתו? אז אומר הרד"ק שהיה מופקד על הקריטי והפלטי, כמו שראינו בפרקים הקודמים, שבניהו בן יהוידע היה מופקד על הקריטי ועל הפלטי, לפי התרגום זה הקשתים והקלעים, לפי חז"ל שהיה מיושבי הסנהדרין, כן, היה מופקד על כל העניין הזה של האורים ותומים, על הסנהדרין, היה אחד מתלמידי החכמים הגדולים של ישראל. על כל פנים, זהו, אז בניהו בן יהוידע היה בשלישייה השנייה, בין השלושה הראשונים לבין השלושים האחרונים, ודוד שם אותו בתפקיד מאוד משמעותי.
אומרת פה הגמרא במסכת ברכות על בני ובן ילדה, בן איש חי, ככה לפחות לפי הכתיב, כן? לפי הקרי זה בן איש חי, לפי הכתיב זה בן איש חי. אז שואלת פה הגמרא, וכי בני ובן ילדה איש חי וכל העולם הם בנים של אנשים מתים? אלא אומר בן איש שאפילו במיטתו קרוי חי. זאת אומרת, כיוון שהיה צדיק, אז צדיק במיטתו קרוי חי, ואומר מה זה רב פעלים מקבצאל, שריבה וקיבץ פעלים לתורה, זאת אומרת שלא רק ישב בעצמו ולמד וקנה חוכמה לעצמו, אלא גם הרבה חיילים לתורה. ואומרת פה הגמרא גם כן את מה שאמר רש"י, שמה זה שני אריאל מואב, שלא הניח כמותו לא במקדש ראשון ולא במקדש שני. ועוד אומר פה מה זה היכה תארי בתוך הבור ביום השלג, אז יש אומרים ששבר את הקרח וירד בפנים וטבל, וזה מה שנקרא ביום השלג, זאת אומרת שהוא שבר את הקרח, וזה דבר שקשה מאוד לטבול בקרח, זה דבר פשט אחד. ויש אומרים שתנה ספרה דבי רב ביומה זוטה דסיטבה, כן, שהיה שונה את תורת כהנים, שזה ספר קשה, היה שונה אותו בזמן הסתיו, בזמן הקור, שבקור קשה להתרכז, ובדרך כלל כשאדם נמצא בטמפרטורה שהיא קיצונית, כן, או חם מדי או קר מדי, אז קשה לו לעמול בדברים קשים, הוא בדרך כלל מחפש דבר יותר קל, להתעברר. אבל בני ובן ילדה היה לומד את הדברים הקשים בימי הקיץ, בימי החורף, סליחה, הקצרים. כן, זה מה שאומר פה המדרש, ועוד פה אומר על העניין של ויגזול תחנית, אומר המדרש שמכאן לומדים שגזלן זה מישהו שהוא כמו בני ובן ילדה. זאת אומרת, אנחנו רגילים להבדיל בין גזלן לגנב, שגזלן הוא בא לאור היום, וגנב הוא בא באישון לילה. אבל לפי המדרש, המדרש לומד מהעניין הזה של ויגזול תחנית בין המצרי, שגם בגזלן, כן, יש חילוק בין גזלן שהוא בא עם כלי מלחמה, לגזלן שבא בידיים חשופות. כשאדם שהוא גזלן שהוא בא בכלי מלחמה, אז הגמרא אומרת שהוא נקרא ליסטים מזוין, אבל הוא נקרא גנב, כי הוא פחדן. למה הוא בא עם כלי מלחמה? כי הוא לא סומך על הכוח שלו, הוא מפחד שיבואו להילחם בו, אז הוא בא עם כלי מלחמה להילחם. אז במידה מסוימת, למרות שהוא בא לאור היום ולא בא באישון לילה, אבל כיוון שהוא בא עם כלי מלחמה, אז יש לו חולשה מסוימת, ולכן הוא נכנס להגדרה של גנב. אבל גזלן כמו בניו בן יהודה, שבא בלי כלי מלחמה, הוא בא עם איזה מקל קטן שדוקרני, אבל לעומת החנית של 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 המצרי הזה, אז בכלל זה לא היה שווה ערך, כן? אבל מה שהוא עשה, הוא גזל את החנית מיד המצרי והרגעו בחניתו. אז מזה לומד המדרש שגזלן זה אחד שהוא בא בלי כלי מלחמה. זה ראוי לקרוא לו גזלן. יש גזלן אחר שהוא גם כן בא לאור היום, אבל הוא בא עם כלי מלחמה, זה כבר במידה מסוימת הוא לא נקרא ממש גזלן, הוא נקרא כבר יותר גנב. יכול להיות שלעניין ההגדרה של תשלומי כפל, אז הוא יקרא גזלן, כן? אבל מבחינת הפחד שלו מהשני, כן? אז זה שהוא בא עם כלי מלחמה, אז פשוט יכול להיות שהוא בא ביום, כי בלילה אין לו חשק ללכת ולהיכנס לבית של מישהו, כי הוא רוצה לישון, או אני יודע מה, לא מסתדר לו, אז הוא בא ביום. אבל אם הוא בא עם כלי מלחמה, זאת אומרת שהוא לא ממש גיבור חיל, אלא שהוא פחדן. אז מהבחינה הזאת הוא נכנס להגדרה של גנב. ממשיך הפסוק פה ואומר, פה עכשיו הוא מתחיל למנות את כל הגיבורים של דוד, ולפי המלבים אמרנו שעשאל הוא היה השלישי בשלישייה, כי פה לכאורה נמנים רק אבישי ובניו בן ילדה, מי היה השלישי? אז לפי הרד"ק, אז לא ידוע מי זה השלישי, ובכלל לשיטתו גם כל השלושה לא ידועים, זאת אומרת כתוב שהיו שלושה שהלכו לשאוב מים ולא ידוע מיהם. לפי אברבנאל, אז רק השלישי לא ידוע, והוא אומר שייתכן שזה היה או יואב או שמעי בן גרה, או שזה היה מישהו שנמנה בדברי הימים שקראו לו עדינה בן שזה. אבל המלבים אומר שעשאל הוא נקרא, הוא היה הגיבור השלישי, ומה שכתוב פה עשאל אחי יואב בשלושים, זאת אומרת שהוא היה מעל השלושים, לא היה חלק מהשלושים, אלא היה שייך לשלישייה השנייה, שבה היו גם אבישי ובניהו בן יהודה.
מתחיל למנות פה, אומר, אלחנן בן דודו בית לחם, אמרנו בעבר מה שנאמר שאלחנן בן יערה הרג את גוליית הגיטי, אמרנו שלפי חלק מהשיטות זה יכול להיות שזה היה הגיבור הזה, אלחנן בן דודו בית לחם. שמע חרודי, אליקה חרודי, חלץ הפלטי, עירה בן עיקש התקועי. יש שיטות שאומרות שעירה בן עיקש התקועי זה היה עירה יעירי שהיה רבו של דוד, יש כאלה שחולקים על זה. אביעזר האנטוטי, מבונה יחושתי, בדברי הימים הוא נקרא סיבחה יחושתי, כמו שראינו במלחמות של דוד שסיבחה יחושתי היכה את סף, אז כאן הוא נקרא מבונה יחושתי, בדברי הימים הוא נקרא סיבחה יחושתי. יכול להיות שהיו לו שתי שמות וכאן נקרא בשם אחד ושם נקרא בשם אחר. יש כמה וכמה שינויים ממה שכתוב כאן למה שכתוב בדברי הימים. בדברי הימים מוזכרים רוב הגיבורים שמוזכרים כאן בשמות קצת שונים. אומר פה צלמון האחוכי, מערי אנטופתי, חלף בן בענה אנטופתי, הידי פתאי בן ריבי מגבעת לבימין, בניהו פירעתוני, הידי מנחלי געש. בדברי הימים כתוב חוראי מנחלי געש, החטא וההי מתחלפות, הדלת והרש מתחלפות, יש כמה חילופים. אבי אלמון הערבתי, אז מוות הברחומי, אל יחבא השלבוני, בני ישן יונתן. פה ראשי אומר שבני ישן יונתן לא ידוע כמה הם היו, יכול להיות שהם היו שלושה או ארבעה, זה דעת ראשי, אבל רוב המפרשים חולקים עליו ואומרים שקשה לומר את הדבר הזה, כי צריך לכתוב כמה היו. ולכן רוצים רוב המפרשים לומר שהכוונה פה בני ישן יונתן, שכיוון שהיה לו רק בן אחד, אז כתב את זה בצורה של בני. כמו שכתוב, ובני דן חושים. מה זה ובני דן חושים? כמה בנים היו לדן? היה לו רק חושים. כתב ובני דן, כיוון שמחושים יצאה משפחה גדולה. אבל היה לו בן אחד רק. כן, אבל כתוב ובני דן חושים. או כתוב ובני פלו אליאב. גם לא נאמר ובן פלו אליאב, אמר ובני פלו אליאב. למרות שהיה רק אחד, אבל מהאחד הזה יצאו כמה וכמה, אז לכן רוב המפרשים רוצים לומר שאתה אומר בני ישן יונתן, הכוונה שיונתן היה הבן של מישהו שקראו לו ישן, אבל זה לא שהיו כמה וכמה בנים לאותו ישן הזה, אלא היה רק את יונתן. ממשיך ואומר פה שמע הררי, אחיעם בן שרר הררי, אליפלת בן החסבאי בן המאחתי, אליעם בן אחיתופל הגילוני, כן? אליעם בן אחיתופל הגילוני זה היה למעשה הבן של אחיתופל, הבן של אחיתופל והאבא של בת שבע. אשתו של דוד, ולכן כיוון שאחיתופל ראה שמזרעו יוצאת מלוכה, חשב שהכוונה אליו, ולכן ניסה להרוג את דוד בכל מיני דרכים עקלקלות, אבל לא ידע שהכוונה לשלמה, הנין שלו, שהוא יהיה מלך, אבל לא שהוא בעצמו אחיתופל יהיה מלך. על כל פנים אליעם בן אחיתופל הגילוני היה הבן של אחיתופל והאבא של בת שבע. חצרי הכרמלי, פערי הערבי, לגאל בנתן מצובה, בני אגדי, צלק העמוני, נחרי הבארותי, נוסק יואב בן צרויה, כן? זה כל האנשים האלה, כנראה שהם היו, או שהיו, כן, עמוני, לא מסתבר שהיה עמוני ממש, כי אם היה עמוני ממש, אז לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, אלא או שבא מעמונית, או שהיה גר בעמון, היה יהודי שגר בעמון, וכמו שראינו לגבי גיבורים אחרים שהיו לדוד, כן, לגבי איתי הגיטי, יש אומרים שהיה יהודי שגר בגת, יש אומרים שהיה גיטי שנתגייר, איך שיהיה, על כל פנים, באותו זמן, בוודאי שהוא היה יהודי, ואי אפשר לומר שהיה עמוני שהתגייר, כי כמו שאמרנו, גר עמוני לא מתקבל. ממשיך ואומר פה, עירה היתרי, גרב היתרי, אוריה החיתי כל 37, כן, אז אוריה החיתי למעשה זה כן, בעלה של בת שבע, שהוא היה אחד מגיבורי דוד, ואומר פה כל 37, ולגבי ה-37 פה, איך סופרים אותם, אז יש כמה שיטות, כן? הרד"ק אומר פה שהיו פה 30 מעשהאל עד אוריה, שלושת הראשונים היו עדינו, אלעזר ושמע, ושלושה מביאי המים הם שישה, ואבישי בן צרויה היה עוד אחד, וככה זה 37, ואומר שבניהו בן יהוידע הרי שבעה, זאת אומרת, אבישי בן צרויה היה אחד מהשלושה, ובניהו בן יהוידע לא נחשב מהם, אלא הוא היה מישהו נוסף, וזה שבעה, והשניים האחרים לא ידועים לפי הרד"ק, ויואב לא הוא צריך למנות, קיצר צבא היה, ככה מסביר
הרד"ק. ואברבנאל אומר שכמו שאמרנו קודם, שעדינו ואלעזר ושמה היו שלושה, והשלושה האחרים היו אבישי, יואב, סליחה, אבישי, בניהו ואולי או יואב או שימי או עדינה בן שזה. ואומר שאם נספור פה מעשהאל עד הסוף, אז יש פה 31. ואיך קוראים לזה, והשלושים ושבעה היה יואב, ככה לפי דעתו. לפי המלבים, אז השישה היו הראשונים, זה היו השלושה האלה, עדינו אל עזב השמה, אבישי בניהו ועשהאל. ובפסוק פה שכתוב אליפלת בן החסבאי בן המעחתי, אז הוא אומר שלא מצינו פה בשום גיבור שמוזכר שלוש דורות אחורה, ולכן הוא אומר שאליפלת בן החסבאי זה גיבור אחד ובן המעחתי זה גיבור שני, ולכן לפי זה ברגע שאתה סופר פה 31, כן, אז יש לך את השלושה הראשונים, עדינו אל עזר ושמה, אחר כך אבישי, בניהו ועשהאל, וכשאתה סופר את כל הרשימה ומפסק את אליפלת בין החסבאי לאחד ואת בין המחתי לשני, אז יש לך 31, יוצא ביחד 37, עכשיו כמה שיטות איך סופרים את המספר הזה. יש פה מדרש מאוד מעניין שאומר שכיוון שהסמיכות הזאת של אוריה לפרק הבא, זה בא להגיד לנו שכיוון שהקדוש ברוך הוא הגיע לאוריה, ואוריה הרי נהרג בידי דוד, אז נהיה פה חרון אף. זאת אומרת, למה חרון אף סמוך לאוריה החיתי? בגלל שהוא קרא את הרשימה של כל הגיבורים והגיע לאוריה החיתי, אז מזה נהיה לו חרון אף, ולכן נהיה קצף. והוא אומר גם שבדברי הימים תמצא שהיו שם עוד המשך של עוד לפחות 14 גיבורים, שלא נזכרו פה, אלא אומר, עצר פה, זה אומר, זה כמו מלך שמתחיל לקרוא מתוך הדף את כל הגיבורים שלו, ופתאום כשהוא רואה איזה גיבור אחד ושואל איפה הוא, אז אמרו לו, זה הגיבור הזה מת, אז מיד זרק את הדף והתחיל לכרוס, אז גם כביכול הקדוש ברוך הוא, פה כשקראו את כל השמות של הגיבורים של דוד והגיעו לאוריה, אז כביכול זה גרם לו לקצף, ואז נהיה חרון אף. אברבנאל רק אומר שקשה לומר שבגלל שהזכירו פה את אוריה, נהיה חרון אף ונהיה את כל הסיפור הזה של המניין, ואחר כך נהיה דבר, כי דוד נענש כבר על העניין של אוריה ועל העניין של בת שבע, וגם אנחנו רואים שדוד לא נענש פה. בסיפור הזה שאחר כך נראה שדוד ספר את בני ישראל, מי שנענש היו רק בני ישראל, אבל לא דוד, אז מה היה פה? אז אפשר לומר שבאמת דוד עצמו לא נענש, בגלל שבאמת כל הסיפור הזה, כן, כבר נגמר. כל העונש של דוד כבר נגמר בזה שנהרגו לו הבנים שלו, בזה שהיה את המרד של אבשלום. רק מה שקרה פה, שהעניין הזה הביא חרון אף על בני ישראל. כן, הביא חרון אף על בני ישראל, כי היה לבני ישראל איזה חטא שהם היו צריכים להענש עליו, וכיוון שהוא ראה פה את העניין הזה של אוריה החיתי, אז זה גרם לו להסיט את דוד, שימנה את ישראל ויהודה, ואז יתעורר קצף על בני ישראל והם ילקו. אבל מבחינת דוד עצמו, לדוד כבר לא היה מה ללקוט על אבון אוריה החיתי, על זה כבר הוא קיבל את העונש. ומה שהיה כאן זה היה סוג של איזה מעורר, כן? דבר שעורר חרון אף, ואז הקדוש ברוך הוא העניש בגלל זה את בני ישראל. אבל זה לא שהחטא של אוריה החיתי גרם פה להיענש, לדוד להיענש, כי דוד לא נענש פה, דוד רק גרה, הוא ספר, כן? אבל מי שנענש בפועל היו בני ישראל. אברבנאל רק מציין פה נקודה מעניינת, שהרשימה מתחילה בעשהאל ונגמרת באוריה, והמשותף לשניהם, ששניהם לא מתו מיתה טבעית, אלא נהרגו, עשהאל על ידי אבנר, ואוריה על ידי שדוד שלח אותו למלחמה בבני עמון, ועל ידי זה נהרג.
טוב, בדרש נשאיר אחר כך. אומר פה, רק אנחנו עכשיו מתחילים את פרק כ"ד, אז לפני שנתחיל אותו, הפרק הזה, אני חושב שהוא אחד הפרקים הכי הכי לא ברורים בספר שמואל. מה שלא ברור פה בעיקר, זה למה דוד ספר את בני ישראל, ולמה הוא נענש, זאת אומרת, למה כשמשה רבנו ספר, או כששאול ספר, אז לא היה איזה עונש לבני ישראל, וכשדוד ספר, אז כן היה עונש לבני ישראל, ועוד, למה דוד לא נענש אם הוא נהג שלא כהוגן, זאת אומרת, למה היה פה סוג של מישהו שעושה את החטא, ומישהו אחר מקבל על זה את העונש. אז באמת, על הפרק הזה ניסינו ככה לחפש קצת מי שמדבר, והברבנל, שסיים אגב את הפירוש שלו על ספר שמואל בתענית אסתר, ככה הוא אומר שהוא התחיל אותו בראש חודש טבת וסיים אותו בתענית אסתר, שזה לכל הדעות פרק זמן די קצר, מי שיראה את הברבנל על ספר שמואל, ספר די ארוך. על כל פנים, לא יודע למה, אבל הקדמה שלו לפרק הזה יותר ארוכה מכל הפירוש שלו על פרק כ"ד. ההקדמה שלו זה 3 דפים, הפירוש כולו בקושי 2 דפים, והוא שם שואל הרבה שאלות, ודוחה הרבה דחיות, ועונה כמה תשובות. בקיצור, אנחנו ננסה ככה לפרוס את היריעה כמה שיותר בצורה מרוכזת, כדי שלא להכביד יותר מדי. אבל כדי להבין את מה שקרה פה, אני חושב שהדבר הזה הכרחי. ונתחיל במה שנאמר בפרשה שלנו, פרשת כי תישא, כן? התורה אומרת, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו ישקוף לנפשו להשם יפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף יפקוד אותם. נכון. ואת שאול מציבה. צודק, נכון, צודק, יש דעה כזאת, נכון, אנחנו ניגע בזה בהמשך, אבל את שאול, כתוב ששאול, כתוב, ויפקדם בתלאים, 200,000 רגלי ו-10,000 את איש יהודה, מישהו ציווה את שאול למנות אותם? תסתכלו בפסוקים, אנחנו קראנו את ההפטרת פרשת זכור לא לפני הרבה זמן, קראנו אותה בשבת האחרונה, כתוב שמה, ויאמר שמואל אל שאול, אותי שלח השם ושכחה למלך על ישראל, ואתה שמע בכל דברי השם. כתוב שמה שהוא צריך למנות את בני ישראל? לא. אז איזה כופר נפש היה אצל שאול? אצל שאול? כן, שאול, הוא מנה אותם בתלאים, כן? אולי דרך גוף שלישי, אולי, אני לא יודע. וגם אמר, אבל אם אותי... שנייה, מה אומר? לבני אדם, כן. נכון, יש כאן... נכון. כן, נכון. נכון. אנחנו גם נראה שבחומש במדבר כתוב שם שמשה מנה אותם לגולגל אותם בלי כסף. אמנם רש"י אומר שמנה אותם בכסף, אבל... פשט הפסוק... מה? בסדר. הוא מתחיל להגיד את הכל, כן. הברבנל יש לו אריכות גדולה, אנחנו ננסה לעשות את זה כמה שיותר מהר. לא להכביד, מה הרב אומר? על כופר, מה אמר על כופר? מחילה? אולי כופר, לכן הכופר זה כיפר על הזה. הכופר, נכון, זה היה בזמן שמשה מנה את בני ישראל, אבל בזמן שאול, לכאורה לא היה כופר. ספר משהו אחר. יפה, אז זה מה שהוא אמר, נכון, וזה גם, יש כאלה שרוצים לומר ככה. אברבנל מתייחס לכל ההיבטים האלה, ויש לו מערכה גדולה על זה. אנחנו ננסה לתמצת את זה פה כמה שיותר מהר, נקווה שנספיק. כן, ואם לא נספיק, אז יש את יום חמישי. אז קודם כל הוא אומר, שרש"י אומר על המקום שמה, שכשאומר רש"י, כשתחפוץ לקבל סכום עניינם של אלו, לדעת כמה הם, אל תמנה אותם לגולגולת, אלא כל אחד ייתן מחצית השקל, וימנה את השקלים וידע מניינם, ואז לא יהיה בהם נגף, שהמניין שולט בו עין הרע, והדבר בא עליהם כמו שמצאנו בימי דוד. ככה רש"י אומר, לפי רש"י משמע, שכשהוא אומר למשה, מתי שתרצה לדעת כמה בני ישראל מניינם, אז אל תעשה את זה בצורה של 1, 2, 3, 4 וכולי, אלא כל אחד יביא מחצית השקל, ובכך תפתור את הבעיה ולא יהיה נגף, כי בזמן דוד מנעו בלי שקלים והיה דבר. אז אברבנל מבין מפה שזה לא כאילו
משהו חד פעמי, אלא משהו שנאמר לכל הדורות. לא משנה מתי, אם רוצים לספור על ידי מחצית השקל, זה דבר ראשון. הבנה שנייה שלו זה שהשקלים זה תחבולה כדי לנצל מהנגף, שלא יהיה נגף. ודבר שלישי, שמשה מנה רק שקלים ולא אנשים. סליחה? אני לא שומע. מטרה של הספירה, אני לא צריך לספור את בני ישראל, מה המטרה של זה? טוב, כבר, אנחנו רק, וזוהי רק ההתחלה, כן, אני מקווה שנספיק היום, עכשיו 12, מקווה שברבע שעה נספיק את זה, ולכתוב את זה לקח לנו שעה, אולי אם לא יותר, אבל טוב. הספירה זה נעין הרע או מה? מה בדיוק? מה הבעיה בספירה? לא, כאילו, אז מה, הספירו את האנשים, מה? טוב, בוא נראה, אנחנו רק התחלנו, אה? אז קודם כל קשה לו שכתוב כתוב שם לתת את תרומת השם לכפר נפשותיכם, אז משמע שזה לא היה תחבולה להימלט מנגף, אלא זה הייתה תרומה להשם. אז היה תרומה או תחבולה, זה דבר ראשון שקשה לו. דבר שני שקשה לו, אני גם לא אומר פה את כל הקושיות, כי יש לו הרבה קושיות. הוא עליו השלום היה לוקח דבר, בונה עליו ככה אברבנל, מקשה עליו הרבה קושיות ומתרץ. אנחנו לא נאמר את הכל, אנחנו רק נאמר את הקושיות הבולטות. דבר נוסף, הוא שואל פה מה קורה בחומש במדבר, כתוב שם לגולגל אותם, לא כתוב שם שהיה שקלים, ולמרות שרש"י כותב שזה על ידי שקלים, אומר אברבנל, פשט הפסוק מופיע לגולגל אותם, בלי כסף. דבר שני, שואל שאול, שהוא מנה, כתוב שהוא מנה, ויפקדם בבזק, אז חז"ל אומרים שזה על ידי חרסים, ובפעם השנייה שהוא פקד אותם על ידי טלאים, ולא היה שקלים. אז למה הוא לא מנה אותם על ידי שקלים? עוד הוא שואל, למה בני לוי לא נמנו על ידי שקלים? הרי יכול להיות נגף על ידי עין הרע. אז אכן הוא אומר כזה דבר, אומר שמשה רבנו, כיוון שידע שבני ישראל צריכים להיכנס לארץ ישראל וללחם בגויים, אז הוא רצה לספור אותם כמו ששרי הצבא מונים את החיילים לדעת עם כמה צבא הם אמורים ללכת להילחם. הוא אומר שזה גם מרומז בחז"ל, שחז"ל אומרים שמנה אותם מתוך חיבתם, כשהוא מנה אותם מתוך חיבתם, כשיצאו ממצרים אינם, ואחרי חטא העגל, לדעת כמה נשארו, וגם כשבא להשרות שכינתו בעם ישראל, כן, כשבנה את בית המשכן, אז גם אינם. אז לכן אומר שמשה רבנו, מה שעשה את המספר הזה, זה מחמת החיבה שהקדוש ברוך הוא לעם ישראל. ומה זה העניין של עין הרע? עין הרע, אומר אברבנאל, שזה אדם שיש לו עין הרע, כן, אז יש לו, הוא מפריש רעלים שיכולים להזיק למי שבדבר שהוא מסתכל עליו. הוא אומר שהעין הרע, העניין שלה שאדם שיש לו עין רע, אז הוא מוציא כל מיני הפרשות רעות מהעין, שזה לא דבר שנראה, זה לא דבר שנראה, אבל זה דבר שמורגש. הוא אומר שאם אישה שהיא נמצאת, שיש לה אורח, אז אם היא תסתכל על משהו, הדבר הזה יכול להינזק. וגם אנשים בעלי, יש לנו הרבה אנשים שיכולים להגיד לך, וואו, איזה עציץ יפה וזה, פתאום העציץ הזה יכול להישבר, כן? מה קרה? כן, אבל זה לא שהוא מחשב משהו, כיוון שיש בו רוע, הרוע הזה יוצא החוצה דרך העין, זה גם היה בלעם, כן? כיוון שהייתה עין לא רעה, רצה להטיל עין רעה בישראל, וככה לקלל אותם. אז צריך להיזהר מזה במידה, כן? לא לחשוש יותר מדי, אבל גם, אדם שהוא ידוע שהוא אדם רע עין, כתוב, אל תלחם את לחם רע עין. אל תלחם את לחם רע עין. אני סיפרתי פה פעם שהיה איזה עשיר אחד שהיה קמצן גדול, והייתה עינו רעה לתת אוכל לאחרים, ופעם אחת הוא היה, לא היה בבית, ובא עני אחד וביקש מאשתו שתיתן לו משהו לאכול, אמר לו, קח את הלחם הזה ותאכל אותו מהר, כדי שבעלה לא יראה. ואותו עני לא ידע, אבל אותו עשיר היה בעליית הגג. בעליית הגג הוא השקיף שם, ועד החלון נשקפה ותיבא בן סיסרא, מסתכל עליו מהעלייה, ורואה אותו אוכל, וכשראה אותו אוכל, נהיה לו רע על הלב. ופתאום העני הזה, כשהוא הלך לו לאיזה פינה ויושב שם ואוכל, מרגיש שהאוכל נתקע לו בגרון. לא יכול לאכול אותו. ולא הבין מה קרה, עד עכשיו שאכל את האוכל, הכל היה בסדר. מביט ימינה ושמאלה, לא רואה אף אחד. הרים את העיניים לשמיים להתפלל לקדוש ברוך הוא, ופתאום הוא רואה את העשיר שם מתחבא לו בקצה של העלייה. הבין שהעין הרעה שהעשיר הכניס בתוך האוכל שלו, גרם לו שהוא לא יוכל לאכול את האוכל. זה אומרים, אל תלחם את לחם רעיים. אז אומר שהעניין הזה של עין הרע זה פשוט הפרשות שיוצאות מהאדם, הפרשות רעילות, שהן יכולות להזיק את מי שהאדם מביט בו. אבל אומר שעיקר הנזק יכול לקרות כשאדם מסתכל על מישהו בפנים שלו. בפנים שלו, הרי בפנים יש כמה וכמה חללים,
שדרכם נכנסים דברים לגוף, העיניים, האוזניים, האף והפה. אז ברגע שהאדם מסתכל באופן ישיר על הפנים של מישהו, זה יכול להזיק בצורה הרבה יותר חזקה. לכן אומר אברבנאל, כשהיו מונים עושים בבית המקדש פייס, איך היו עושים? היו כל הכהנים מוציאים אצבעות, והיה הכהן סופר את האצבעות. היו עומדים כולם במעגל, מוציאים כל אחד אצבע, ואז כהן היה סופר את האצבעות, וכשנגמר הסיבוב, אז איפה שהמספר נגמר, אז הוא היה הכהן שהיה זוכה בפייס. כן, היה פייס לגבי תרומת הדשן, היה פייס לגבי עברי התמיד, היה פייס לגבי דישון המזבח הפנימי והמנורה, והיה עוד פייס לגבי העלת האיברים של התמיד מהקדש למזבח. אז אומר אברבנאל, אתה רואה שכן היו סופרים את האצבעות, למה? כי לא היו סופרים את הפרצופים, רק את האצבעות. אז זה דבר נוסף שאומר אברבנאל. דבר שלישי הוא אומר, שדבר שהוא בא על ידי הוראת הקדוש ברוך הוא, לא יכול להביא נזק. ולכן כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, בחומש במדבר, שיפקוד את כל בני ישראל לגולגלותם, כן? אז כיוון שזאת הוראה מהקדוש ברוך הוא, אז הוראה כזאת היא לא צריך לספור על ידי שקלים, אלא יכול למנות לפי הגולגלות, ולא יקרה לו שום דבר. כמו שנאמר בקהלת, שומר מצווה, לא ידע דבר רע. אז לכן, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה בחומש במדבר, לספור את בני ישראל, הוא סופר אותם בלי שקלים. אבל בפרשת כי תישא, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, אומר אברבנאל, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תראה, אתה רוצה לספור את בני ישראל, ויש לך עוד בעיה שאתה צריך הרבה כסף כדי להקים את המשכן. זה היה בו זמנית, הקמת המשכן, והספירה של בני ישראל הייתה באותו זמן. אז הוא אומר לו, כדי לפתור את שתי הבעיות, יש לך פתרון. מה הפתרון? תבקש מכל אחד מחצית השקל. כולם, מבין 20 שנה ומעלה, כולם. את הצעירים הוא לא ספר. הוא ספר רק את זה, מבין 20 שנה עד גיל 60, הוא רק אלה ספר. 600 אלף, 600 אלף גברים מעל גיל 20, לא נשים ולא ילדים ולא זקנים. לא, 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 הוא רצה אותם. מה העניין שהוא רצה לדעת? כי הם אמורים להילחם, ככה אומר אברבנאל, הם אמורים להילחם, הם אמורים להיכנס לארץ ישראל ולהילחם. אז הוא אומר, את אלה רצה לספור. אז אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה, יש לך שתי בעיות, אתה צריך לספור את בני ישראל מצד אחד, ומצד שני אתה צריך גם הרבה כסף להקים את המשכן, אז לכן תפתור את שתי הבעיות בפתרון אחד. תבקש מכל אחד מחצית השקל, ואז גם תוכל לבנות את המשכן, וגם המניין הזה יהיה בגדר צדקת הציל ממוות, ולא יהיה נגף בבני ישראל, לפקוד אותם, ולכן גם הוא ביקש מכולם את אותה כמות של כסף, לא ביקש מהעשיר יותר ומעני פחות, כי כולם צריכים הצלה, כי כולם צריכים הצלה במידה שווה. העשיר לא זקוק להצלה יותר מהעני, והעני לא זקוק להצלה פחות מהעשיר. אז כן, כמה חצאים ספר וזה. אז אומר אברבנאל פה, שכיוון שבחומש כי תישא, בחומש שמות, סליחה, לא היה ציווי מהקדוש ברוך הוא לספור, אומר לו, כי תישא את ראש בני ישראל, זה מה זה כי תישא? היות ואתה רוצה לספור את בני ישראל, ויש לך גם את העניין הזה של בניית המשכן, אז כדי שתוכל לבנות את המשכן, ותוכל לספור את בני ישראל בלי שיקנה, כלום, אז תשלם. אז לכן אומר אברבנאל, זה לא שהשקלים היו כדי להינצל מהמגפה, השקלים היו כדי לתרום לבניית המשכן. על הדרך, כן, זה גם גרם לבני ישראל להינצל, ולכן במדבר שלא היה רצון של משה, אלא רצון של השם, כבר שם לא היו צריכים לתת כסף, אלא היו יכולים לספור אותם לגוגל אותם. מזה חז"ל למדו שבזמן שבית המקדש קיים, אז בכל שנה ושנה, כל מי שהיה מעל גיל 20 היה נותן מחצית השקל, ובמחצית השקל הזה היו קונים את כל הקורבנות. עכשיו, זה לגבי משה. מה עם שאול? אומר, שאול מנה אותם בטלאים או בחרסים, בגלל שהוא ידע שאם הוא ימנה אותם בלי הדברים האלה, אלא ימנה אותם עם הראשים, כן, לגולגל אותם, אז יהיה להם נגף. אומר שיכול להיות שבזמנו העם היה עני, ולגבות מכל אחד מחצית השקל, יכול להיות שאולי זה היה דבר שקשה, ולכן הוא מנה אותם בפעם הראשונה בחרסים, וחרס הוא לא שווה הרבה, ובפעם השנייה הוא מנה אותם בטלאים, והטלאים היו מהאוצר של שאול, הם היו מהבית שלו, זה לא היה מהחשבון של בני ישראל, הוא מסר לכל אחד טלה, ו... אז כתוב שהיו 200 אלף רגלי ועשרת אלפים איש יהודה, בסדר, 210 אלף טלאים, זה כנראה שבשביל מלך זה לא היה כל כך הרבה. זה לגבי משה ושאול. עכשיו, מה היה החטא של דוד, כן? אז רש"י כותב
שכן, הוא מנה אותם בלי שקלים, כן, זה פשט רש"י, וזה גם מה שנאמר במסכת ברכות, שהקדוש ברוך הוא, כן, אחרי שדוד אמר לשאול, אם השם מסיתך בי ירח מנחה, כן, באחד מהמפגשים של דוד עם שאול, אז הוא אמר לדוד לשאול, אם השם מסיתך בי ירח מנחה, זאת אומרת, כיוון שאני ריחמתי עליך כמה פעמים ולא הרגתי אותך, אז הקדוש ברוך הוא יראה את הדבר הזה, ויפדה אותי מן המוות, כן, ויגרום לך שכבר תפסיק לרדוף אחריי. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה קורא לי מסית, חייך שאני מסית אותך בדבר שאפילו תינוקות של בית רבן יודעים אותו, ואמר לו, זה מה שאומר פה, שהוא הסית את דוד למור לך את בני את ישראל ואת יהודה. ככה רש"י אומר, וזה גם מה שכתוב בגמרא. אברבנאל קשה לו רק על זה דבר אחד, למה יואב, כן, למה יואב שנשלח מטעם דוד לא מנע על ידי שקלים, בסדר, דוד לא מנע על ידי שקלים, אבל למה יואב לא מנע? בסדר. דוד אומר ליואב לך תמנה, דוד יגיד, כל אחד ייתן מחצית השקל, ונגמור. וגם דוד אומר, אנוכי חטאתי, וזה, זאת אומרת, משמע זה שדוד אומר, אנוכי חטאתי, אז משמע שלכאורה, בעצם המניין היה חטא, כן? כי גם חז"ל אומרים במקום אחר, כמו שאמר הרב פה, שמניין שהיה לצורך, אז לא היה בו נגף. ומניין שהיה שלא לצורך, אז היה בו נגף. איזה מניין היה לצורך בזמן משה, ואיזה מניין לא היה לצורך בזמן דוד. אז משמע לכאורה, כמו שאומר הרב, שזה לא משנה אם היה עם שקלים או בלי שקלים, גם אם היה עם שקלים, עצם המניין היה בעייתי, ככה שואל אברבנאל. אברבנאל ממשיך ומביא את הרמב"ן בחומש במדבר ודק פה, שאומרים שכיוון שדוד לא מנע את העם כדי לצאת למלחמה, אלא כדי לשמח לבבו, כן, הוא היה באחרית ימיו, לפי הסדר העולם, דוד היה באותו זמן בגיל 69, כן? שנה אחת לפני שהוא נפטר. בשנה הזאת הוא מנע את בני ישראל, כתוב שזה לקח 9 חודשים ו-20 יום. ובשנת ה-70 שלו הוא העמיד את משמרות כהונה ולוויה, ונתן לשלמה את התוכנית של בית המקדש, וציווה אותו לעשות את כל מה שצריך, והכל שזה מופיע בדברי הימים. אבל כל הסיפור הזה של הספירה של בני ישראל הייתה בשנת ה-69 לדוד, בשנת ה-39 למלכותו. אז כיוון שזה לא היה לצורך, לכן שלט בו נגף. רק שגם על זה קשה לו, שלכאורה, אם רש"י אמר בפרשת כי תישא, שהשם אמר למשה, שמתי שירצה למנות את בני ישראל, אז יעשה את זה עם שקלים, אז משמע שאפשר למנות גם שלא לצורך. זאת אומרת, לא חייב שתהיה איזו סיבה של מלחמה, או אחרי שנהרגו כל מיני אנשים כדי לספור. שואל, לכאורה, אז יש מושג כזה שאפשר למנות גם שלא לצורך, אז למה באמת שלט בהם נגף? וגם הוא אומר, אפשר לומר, שאחרי שכל המרד שהיה עם אבשלום, ואחרי שבע בן בכרי, שנהרגו הרבה אנשים, אז אולי אחרי זה הוא מנע אותם, כדי לדעת כמה נשארו, כמו שמשה מנע אחרי חטא העגל ואחרי המלחמות האחרות. ועוד הוא שואל, מה עם שאול? גם שאול מנע, וגם אצל שאול זה לא היה הכרחי. וגם שואל, למה דוד לא לקה? ובני ישראל כן לקו. הוא חטא ולא לקה, והם לא חטאו ולקו. הוא מביא הסבר נוסף של הרמב"ן, שדוד מנע את בני ישראל... לא אומר לכם, מחילה. עוד שתי דקות, מחילה. אז אומר פה שלפי דעת הרמב"ן ובמדבר, דוד מנע את גם מי שנמצא מתחת לגיל 20, וגם על זה קשה לו, כי קודם כל לא ראינו ציווי בתורה שאסור למנות פחות מגיל 20, אלא הציווי הוא שכל מי שנמנע שייתן כסף. וגם הוא אומר שמנעו פה את מי שהוא יצא לצבא, כן, מי שהוא היה יוצא צבא, ויוצא צבא זה בדרך כלל מי שמעל גיל 20. אז לכן הוא מביא פה את הרלב"ג שאומר שכיוון שדוד קראו לו כל כך הרבה ניסים, לא היה צריך לבטוח על הצבא שלו אלא על הקדוש ברוך הוא, ולכן לפי הדרגה של דוד, כשאדם בדרגה שלו מונה את בני ישראל, אז זה נחשב לקדוש ברוך הוא, בעיני הקדוש ברוך הוא לחטא. נכון שאם אדם רגיל היה עושה את זה לא היה חטא, אבל כיוון שדוד, אחרי כל הניסים שקרו לו, אחרי כל המרידות שהיו לו, אחרי כל זה הוא נשאר בחיים והמשיך למלוך, בכל זאת הוא מונה את בני ישראל, הקדוש ברוך הוא דקדק איתו, ולכן זה בשבילה נחשב חטא. אז למה באמת דוד לא לקה ובני ישראל לקו? לפי רש"י אומר, לא ידעתי. לפי הרד"ק, הרד"ק אומר שהיה להם חטא נסתר, שדוד לא ידע עליו ולכן הם לקו.
על זה קשה לאברבנאל, למה בזמן הרעב דוד התפלל ושאל באורים ותומים, ועכשיו הוא לא שאל כלום, אם היה חטא נסתר, שהיה שואל באורים ותומים, והיה יודע מה החטא. במדרש תהילים נאמר שכל אותם שנפלו מישראל לא מתו, אלא בגלל שלא ביקשו את בניין בית המקדש. כן, גם עם זה אברבנאל קצת קשה לו, כי בסך הכל בית המקדש, הבניין שלו מוטל על דוד ולא על בני ישראל. בסדר, ככה המדרש אומר. אבל אברבנאל מסביר שבני ישראל לקו בגלל שהם מרדו בדוד בזמן שבא בן בכרי. ואומר שאם הם עוד בזמן של אבשלום, הם מרדו בו והם לא לקו על זה בגלל שבסך הכל אבשלום היה בן של דוד. כאן, כששבע בן בכרי הוא משבט בנימין והוא מורד בבני ישראל, ואתם רואים שכבר אבשלום מרד בדוד והוא הפסיד את המלוכה ונהרג, אתם אחר כך הולכים ומשתפים פעולה עם שבע בן בכרי? אומר אברבנאל, בשביל זה הקדוש ברוך הוא חיכה לבני ישראל בפינה, ובאחרית ימיו של דוד הסית אותו למנות את בני ישראל, ואומר עוד שאם היה רוצה למנות אותם עם שקלים או עם חרסים, אולי צריך לשלוח את יואב. הוא היה מוציא צו שכל אחד יביא חרס או מחצית השקל ויגמור. אז כשהוא שולח את יואב, הוא שולח אותו כדי שיבוא ויספור אותם ככה בידיים. אז לכן, כיוון שבני ישראל חטאו במרידה של שבע בן בכרי, אז הקדוש ברוך הוא גלגל במחשבה של דוד שהוא ימנה אותם בידיים, בלי שקלים ובלי חרסים, ואז הם ילכו. אנחנו נסיים רק במלבים, שהמלבים אומר שההבדל בין משה לשאול לדוד היה שמשה ושאול רצו לדעת מספר כללי ודוד רצה לדעת מספר פרטי. הוא אומר שדוד, אחרי שהוא ראה שמרדו בו בזמן אבשלום ובזמן שבע בן בכרי, רצה כבר לעשות מיפוי מדוקדק של עם ישראל, של כל מי שיוצא לצבא, כדי לדעת מי איתו ומי נגדו, והוא רצה לא רק שידעו כמה הסך הכללי, אלא הוא רצה גם שידעו כל אחד ואחד בשמו ובמשפחה שלו, ושהכל יהיה כתוב בפנקס המלך. וכיוון שהוא מנה אותם בצורה כזאת מדוקדקת, לא רק לדעת כמה יש בכלל, אלא רצה לדעת גם את הפרטים, אז לכן חרף השם בדוד. בדברי הימים נאמר שם, ויקם שטן על ישראל, אז זאת אומרת, כשבור הוא נתן לשטן שיחטיא את דוד, וזה מה שגרם לדוד למנות את בני ישראל, וזה היה החטא, כן? החטא היה שהוא לא מנה אותם מניין כללי, אלא מניין מדוקדק, מתועד, עם השמות, עם המשפחות, הכל היה כתוב בפנקס. דבר מעניין מאוד שאומר הפסיקתא דרב כהנא, שבגלל ששאול מנה אותם בתלאים, דבר מבהיל, אני ראיתי את זה רק אתמול בתענית אסתר, אני אקריא לכם את זה פה ואנחנו נסיים. אומר פה הפסיקתא רבתי בפרשה י' א', על הפסקה יהודה וישראל רבים ככל אשר על שפת הים, זה פסוק בספר מלכים, אומר פה, יהודה וישראל רבים, מהיכן נתמעטו ישראל? כיוון ששמואל אמר לשאול שילכו למחות שמו של הגג, עברו על הדבר, הוא מנה את ישראל, ושהם היו 200,000 ו-10,000 רגלי, באותה שעה נתחייבו כליה, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אכלם בבת אחת, אין עמידה לישראל. הרי לי נוטלם כמעה כמעה, ו-70,000 מתים מהם בדבר, והשאר בהר הגלבוע עם שאול. כן? אז אומר פה שלמעשה אנחנו מבינים ששאול עשה כהוגן, בגלל שהוא מנה אותם בחרסים ובטלאים, אבל לפי הפסיקתא רבתי הזה, זה באמת דבר מבין מאוד, אומר, שהקדוש ברוך הוא חרה פה על הדבר הזה, ולכן חלק מעם ישראל נפלו בגלבוע, במלחמה האחרונה של שאול עם הפלישתים, ו-70,000 מתו בדבר בזמן דוד. טוב, אנחנו עכשיו נמצאים ממש לפני פורים, אז נתפלל הקדוש ברוך הוא שהצרות שסבלנו עד עכשיו היו די ויותר, מכאן ואילך חושבנא טובה, וכשם שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאבותינו עם מרדכי ואסתר והציל אותנו מכליה, אז גם הקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, יוציא אותנו מאפלה לאורה, ונזכה בקרוב לגאולה השלמה, ואמרה באמת אמן. פורים שמח לכולם, בשורות טובות וכבוד הרבה.